איפה אתה בא? קניתי. יאללה, תעשי מבדק עם זה משפחות. בסדר, אבל יאללה, בעזרת השם, אבל בנחת, אבא, בנחת, בנחת. נו, תאריך מסוים. בנחת. עכשיו, מסקרת עומר לא עושה. אה, לאן בוא, איך נשמע השיבה? נוקד יפה שם? היי, מה, עבדת משמר השיבה? אבל יש לי בית משלי. מה? שלי. אני מעדיפה שיהיה לי בית משלי. אתה נכנס דירה? לא. השכירות לא בית משלך. בית שאני משלמת עליו, שהוא שלי, רק שלי, זה הכי חשוב. לא, הגישה שלי לא נכונה. בית שלך את קונה עצמית. מה זה קשור? אני אומרת לך, בינתיים אני רוצה שיהיה לי פינה משלי בתל אביב. למה אתה רב איתי? אני לא רב איתך. לא, אתה רב איתי. אני שואל, שאלות. בית חודשיים, אני חוזרת. מה שהם לא מבינים זה שאני עברתי כל כך הרבה בחודשיים האחרונים. הם פשוט דילגו לכל השלב הקשה הזה שעברתי. הם לא יהיו בכל החרה. ואני יודעת שהם מאוד רצו, ואני יודעת שהם ניסו, ואני גם המון פעמים אני פשוט מתמודדת לבד. אני לא יכולה לבקש עזרה, אני לא יודעת לבקש עזרה. ואני דוחקת את כולם הצידה. פשוט רציתי שהם ישמחו עליי שאני יודעת מה אני עושה.